אתם יודעים, בשואה הנוראה היו הרבה יהודים שבצר להם, הם ידעו שאם הם ילכו עם הילדים שלהם, אז השם ירחם, מה הסוף של הילדים שלהם. אז ההורים האלה הלכו לשכנים שלהם הפולנים ולכל מיני גויים. אמרו להם, תעשו טובה, תשמרו לנו על הילדים עד אחרי המלחמה, ותגידו שזה הילדים שלכם, למה שלא ידעו שהם יהודים ויהרגו אותם, והגויים האלה לקחו אותם. אבל אתם יודעים מה זה גויים? חסד לאומים חטאת. אמר רבי יוחנן, כל חסד שעושים הגויים לגרמה יהודי עבדין, עושים את זה רק לעצמם. כל חסד שעושים חטאו להם. מה הייתה הכוונה שלהם? לקחו את הילדים האלה בשביל שההורים שלהם ילכו לשואה, ואז הם יעבירו אותם על דתם ועל דעתם. וכך היה. הם לקחו את הילדים האלה. איי, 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 אחים יקרים, הם לקחו את הילדים האלה. לאן הם לקחו את הילדים האלה? הכניסו אותם למנזרים, בר מינן, לבתי עבודה זרה. העבירו אותם מהתורה, מהמצוות. עשו אותם גויים. שהילדים האלה שכחו מאיפה הם באו בכלל. כי הם מאוד קטנים, הם גדלו ככה. אחרי שנגמרה המלחמה, ידע הרב, שיש הרבה ילדים יהודים נמצאים בתוך המקומות האפלים הנוראים הללו. אז מה הוא עשה? הוא דפק. דפק בדלת של המנזר. אתם יודעים מה זה הרב? רב נכנס למנזר, אסור להיכנס שם. אבל אין מה לעשות, את לעשות לאדוני הפרו תורתך, צריך להציל את היהודים האלה, מה להשאיר אותם גוי? זה עבודה זרה בר מינן. דופק על השערים הגדולים של הכנסייה הקתולית. פותח לו איזה כומר מגושם. גלימה שחורה. קרחת. שיניים רווח, מפחיד בחיוך שלו. מה אתה רוצה פה יהודי? אמר לו, אני רוצה פה. את אחי אנוכי מבקש. יש פה ילדים יהודים. אז הכומר עושה לו, יהודים פה? מה עושים פה יהודים? אמר לו, חבוב, אני יודע שבמלחמה מלא יהודים יפקידו את הילדים שלהם בידיהם של הפולנים. אני בטוח שנמצאים פה יהודים. אמר לו, אדוני, בוא, כנס, תגיד לי מי יהודי כך, נראה אותך. פה כולם גויים, תראו אותם עם צלבים על החזה. אמר לו, את זה תשאיר לי, אני כבר יודע איך לסנן ואיך לברור, לדעת באמת מי יהודי ומי לא יהודי. הרב נכנס והכומר מחכה לראות, נו, איזה פטנט הרב רוצה לעשות כדי לדעת מי הוא יהודי, מה הוא יעשה? מה הוא יעשה? רבותיי, הרב הסתכל וראה שם מאות ילדים. מאות ילדים, כולם נראים גויים, מגולחים כמו גויים. מלובשים כגויים. צלב על החזה. הילדים ישבו והרב עשה ככה. ילדים, אני עושה עכשיו קריש מליין. אתם יודעים מה זה קריש מליין? קריאת שמע שעל המיטה. כמו שאימא הייתה עושה בבית. שמה ישראל, רבותיי, באופן אוטומטי, בתת מודע, במוחשי שבתוך הבטן של הילדים האלה שחוו את זה בבית, כל הילדים היהודים, אותו שנייה שהרב אמר שמה ישראל, עשו ככה בלי לדעת איך, למה וכמה. ואז הרב אומר לכומר, זה יהודי, זה יהודי, זה יהודי, זה יהודי, זה יהודי. אמר הרב, כל אלה שישמו אצבע על הידיים, על העיניים, יבוא לפה.